למען ת"ט זין סעיף ג', אומר השולחון אורוך, זה שאמרנו שיש לו לערב בית עירובין בשתי רוחות לשני הימים. כפי שלמדנו לעיל, שני ימים טובים הסמוכים אחד לשני, או שבת ויום טוב הסמוכים אחד לשני, יכול אדם לערב שני עירובים לשני כיוונים שונים לשני הימים. ביום הראשון הוא יכול לערב לרוח מזרח, ביום השני הוא יכול לערב לרוח מערב. אף על פי שביום אחד אי אפשר לערב לחצי יום לרוח זו ולחצי יום לרוח האחרת. אי אפשר לערב לחצי הראשון של יום השבת לרוח אחת ולחצי השני של יום השבת לרוח האחרת. צריך לערב עירוב אחד לכל היום. אי אפשר לחלק את היום לשני רוחות. שני ימים טובים או יום טוב ושבת שסמוכים אחד לשני הם לא מוגדרים כיום אחד, הם מוגדרים כשני ימים, כשתי קדושות. ולכן אפשר לערב ליום הראשון לרוח זו וליום השני לרוח האחרת. כהמשך לכך, אומר השולחן ערוך בסעיף שלנו, שאומנם אפשר לערב בשני עמים טובים לשתי רוחות, אבל צריך שיהיה באופן שהוא יכול להגיע אל העירוב של היום הראשון, של היום השני בסוף היום הראשון. אם העירוב של היום השני מונח במרחק אלפיים, מהמקום של העירוב של היום הראשון, כך שבסוף היום הראשון הוא לא יכול להגיע אל העירוב שהונח בשביל היום השני, העירוב לא חל. כי צריך שהוא יוכל להגיע אל מקום העירוב בסוף היום הראשון, כדי לקנות שם שביתה לקראת היום השני, בתחילת היום השני. וזה מה שהשולחון האורך אומר, נקרא בפנים. זה שאמרנו שיש לו לערב שני עירובים בשתי רוחות לשני הימים. אומר השולחן ערוך הוא שיהיה לו אפשר להגיע לכל אחד משני העירובים ביום הראשון. אבל עם מי אפשר להגיע לעירוב של היום השני ביום הראשון, אין העירוב השני עירוב. שהעירוב מצוותו שיהיה בסעודה ראויה מבעוד יום. וזה הואיל ואינו יכול להגיע לזה העירוב ביום ראשון, הרי זה אינה ראויה. הוא צריך לקנות שביתה, העירוב עניינו קניית שביתה. קניית שביתה זה על ידי שהוא יכול להגיע למקום העירוב ולאכול את סעודתו שם. אם הוא לא יכול להיות שם בתחילת, בכניסת היום השני, כגון שהעירוב מונח ביותר מאלפיים ממקומו של העירוב הראשון, כפי שהשולחן ערוך יסביר בהמשך, נמצא אם כן שבסוף היום הראשון הוא לא יכול להגיע לשם, ממילא העירוב של היום השני לא חל. נקרא דברי המשנה ברורה. שיהיה אפשר לא היינו, שלא יהיו רחוקים העירובים זה מזה יותר מאלפיים. דאף דקניין העירוב הוא בתחילת היום השני. אז למה צריך שיהיה ראוי להגיע אל מקום העירוב כבר בסוף היום הראשון? מכל מקום צריך שיהיה ראוי לו להגיע ולאכול מסוף היום הראשון. איך הוא יהיה שם בתחילת היום השני אם הוא לא יוצא לדרך בסוף היום הראשון? ממשיך השולחן ערוך ומסביר כיצד. הרי שהניח עירובו ברחוק, ברחוק אלפיים מביתו לרוח מזרח ושמח עליו ליום הראשון והניח עירוב שני ברחוק אמה אחת או מאה או אלף ברוח מערב ושמח עליו ליום השני אין זה העירוב השני עירוב שהרי ביום הראשון אין זה העירוב השני ראוי לו מבעוד יום אם הוא מיצה את כל האלפיים לרוח מזרח לא נותר לו כלום לרוח מערב הוא לא יכול להגיע לרוח מערב ביום הראשון, אז העירוב של הרוח המערבית לא נקנה לו. אבל אם מניח עירובו בריחוק 1,500 מביתו, כך שנותר לו עוד, אלפה, עוד 500 שהוא לא ניצל אותם בעירוב של היום הראשון, ושמח עליו ליום הראשון, והניח עירוב שני רחוק מביתו לרוח מערב בתוך 500 אמה, את ה-500, שהוא לא ניצל לרוח מזרח, הוא הניח בהם את העירוב לרוח מערב. העירוב הוא מצוין, כי יש לו 500 לרוח מערבית, אז הוא יכול להגיע בסוף יום ראשון לאותו מקום, שהרי אפשר שיגיע לו ביום הראשון. סעיף ד', יום הכיפורים הרי הוא כשבת בין לעניין עירובי חצרות בין לעניין עירובי תחומים. יום הכיפורים, מסביר המשנה, בו, יש בו דיני הוצאה כמו בשבת, אז לכן נוהגים בו גם עירובי חצרות. עניינם של עירובי החצרות זה איסור הוצאה מרשות לרשות, מרשות של הבית לרשות של החצר. יום טוב נוהג בו עירובי תחום מין, אבל לא עירובי חצרות. אין איסור עירובי צועה ביום טוב. עירובי תחום מין יש, אבל לא איסור עירובי צועה מרשות לרשות. אז לכן גם עירובי חצרות לא נהגים, או בכל זאת מביאה משנה ברורה, שאומנם אין איסור עירובי צועה מרשוס לרשוס ביום טוב, זה הכל כאשר יש לו צורך, צורך יום טוב, אבל... להוציא סתם ללא כל צורך אסור. לכן אומר המשנה ברורה, כאשר הוא עושה עירובי חצרות לשבת, יוסיף בנוסח העירוב גם יום טוב. כדי שעל ידי העירובי חצרות שהוא עושה, יהיה לו מותר גם ביום טוב להוציא מרשות לרשות, אף שלא לצורך כלל. שבלעדי העירוב הוא היה אסור בכך.